All right, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. כן, אני אין לי בעיה, אני הכל לא. יש לי הצעה טובה דווקא. This is here. ואחרי זה הולכים לאזור אולי בוא למבנה הזה, עדיף זה אתה, כן? Targets are up, get to work. אני נכנס Bounty target identified. You're clear to engage. ממליץ בחום אחי על האוג אחי, אוג. אני אומר לך פתחתי איתו אנשים מקודם. כן, הוא גם טוב. נטשתי את המבנה. זה סטפן. לדעתי שווה לנוע ביחד אפילו שאין פה... אני תמיד בעד לנוע ביחד. אתה צריך פלטו? יש לי רק פלטה אחת, מה אני מצליח. רוצה למבנה? Moving position. כן, בטח. אני עולה על הגג שלו. אחי, נראה לי שכל הפורט שלנו, אבל בואו נמשיך. שמע, אני אומר לאודות. יש כסף? כן. כן, יאללה, בואו נעשה פה פינישים אחרונים ונראה. יש חנות? יש חנות. אפס, אחי. טוב, אני בא לחנות. בדרך. כמה פלטות יש לך? וואלה, אם היה לי עוד כמה שקלים, בואו נחפש עוד קצת כסף ונביא פלטות. לא צריך בעצם, יש לי שלוש. הייתי מביא. אני אביא UAV. Time's up! Objective failed! Get to the safe zone! אפשר לקחת משהו. יפה, אני הולך להביא שני... UAV? כמה פלטות יש עליך, דוצק? ארבע. אוקיי. מה עם הזון? טוב, יאללה, אפשר להתחיל לדעתי להתגלגל מפה. אתה רוצה כאילו ככה? Moving position. כן, כן, אנחנו ימינה, אבל בואו נעשה פה גם... Disregard.
אנחנו במצב סבבה לגמרי. נקרא גם את הבאונטי על הדרך. Bounty target has been marked. Kills him. איזה נשקים! אני לא אוהב אבל טרמי. תשמע איך אני אוהב את העיר הזאת. וואו אחי איזה מקום זה, איך לא עשינו פה לוד עוצק, זה אחד המקומות המטורפים. אי אפשר להמשיך בתכלס. Moving here. הם בתנועה. לדעתי, לא. יש להם מסוק, יש לך טילדים? בטח. יפה. בוא קח ממני עוד ארבע. I see launcher rounds. הנה, הם עם מסוק, אבל חכה דקה. Enemy helicopter. אופה, זון, אין לנו זמן לדברים האלה. שאני אהיה ממש על הקסקס של הזון כזה ונחתוך ימינה כמה שיותר. מה, לכיוון הלומבר? כן. איזה באסה שאי אפשר להסתכל על צדדים כמו ש... סליחה? מאחוריי. בוא יותר לשיחים פה. UAV overhead. Contract failed. You're out of time. Okay, אני מסמן איפה הם נמצאים. Moving. הנה הם. Target here! אוקיי, דקה, אני חייב להחליף את הנשק שלי. אוקיי, אני לוקח את הלב. אתה יודע מה? אני אשאר עם הפילה? תיקח צלח? מה שנוח לך אחי, מה שנוח לך אח שלי. שחק איך שהכי טוב לך וכיף לך. יאללה, קיצור. צלף זה פשוט חוויה. אני לוקח צלח. איפה הם האידיוטים האלה? בוא נזוז מפה לדעתי. אני מתחיל לשפר ימינו. בודק. Right there, I'm going. דוצק, אני מוריד לך פה כסף על החנות. קנה UAV, כן. יש פה מלא תחמושת אם חסר לך. Gas is inbound. יש פה אמו בוקס, בוא. This is here if you need. אני לא מעלה לא בעיה, בוא. Go! Get to the safe zone!
וואי, לא הרגנו כלום אחרי זה, זיין, מה? יאללה, אפשר ל... לראות על הסלע שלך. Here I go. Never mind that. נמתין פה טיפה. יאללה, אני אוהב את המקום עוד רגע. בדיוק, אני מסתכל אחורה. היפה, הנה אני רואה חבר'ה. Moving here. עוברים כביש. Target here! אתה מצלף? כן. אנחנו נבארנו. Target here! שברתי עוד אחד פה למטה? I'm going. Forget about that. שני מיקום. תכף עשיתי עכשיו מרוץ לפה, כי אם יחסו את המקום הזה אנחנו נהיה בבלן. אחד בדאון, טוב מאוד. Moving here. Disregard. אני מצמצם. Moving here. Enemy located! מצוין. הם בדיוק שם אחי, הכל טוב, אני ראיתי אותם. Right there! אוקיי. פאקינג גז. אני מגיע לך אחי. וואי וואי וואי. אני שם UAV, מה אתה אומר? כן, בטח. Requesting recon! יש עוד אחד בצד ימין אבל. Good copy. UAV beginning flyover. I'm moving. Disregard. הפלתי אותו? טוב. רגע, גמרתי את השני גם. מצוין, תאמין לי. Relocating. UAV is out of fuel. Returning to resupply. יש פה... אחי. Enemy UAV overhead. זה גם 200 מטר. בן אדם אחד. איפה הוא היה, אחי? החבר'ה האלה היו שם. מובינג! כמו שאני טועה? כן, היו שם. מאיפה הוא ניסה לראות בך, האידיוט הזה? לא, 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 ראיתי ברדאר, ברדאר. הנה, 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 לא, חיפשתי את הלוט, אחי, של הרע בהרוד, שדפקתי בו. יש פה אמו בוקס, אתה צריך משהו? וקלאסטר סטרייק, מה יש לאנשים? הם לא רוצים לשחק, אחי? האמת אני מלא, אני סתם יוריד את האמו בוקס הזה. גאס איז קלוזינג אין, רילוקייטינג דה סייף זון. יאללה, אני מסודר, פלאש 8 פלטות, הכל יש. אני חושב שהם פה בבית. I'm going. I was mistaken. זה, אני לא, אני נגד לעשות פוש לתוך מבנים. אני גם חושב, אחי, אני חושב. בוא, חרם, זה... הגז גם מגיע עוד מעט. בדיוק. Moving. Gas is moving. לא, לא, אנחנו בסדר, אחי. יש פה אחלה מקום. איזה זול על הפנים, אחי. יושב פה על הגזע הזה, בסבבה, אחי, מרביץ שחטה. פה. מדורה עם פקל קפה, עם פינג'אן, אחי, קפה שחור ככה. מתאים. מסודר. איפה הם?
I don't think it's a good idea, Dotsek. Loki. אני לא צריך לבוא לאיפה שאני, כי יש לי מיקום לא רע. הופה, יש פה אנשים בפנים? גוי בה. מלאן, אני שומע? בוא נראה אם יש לו כסף. אין לו כלום לבן זונה. תן להם לבוא. גז מתקרב גם. אני חותך שמאלה טיפה. מסכים איתך. לדעתי הבניין, אנחנו תכף נתפוס את הסלעים בצד הזה. Here I go. I was mistaken. יפה. עכשיו יש איזה חכמים ול... בוא נציץ לפה שנייה, נראה איפה המפגרים האלה. יש פה בתים, זה מפחיד אותי קצת. הם יצטרכו לבוא לפה. לדעתי הם כבר פה. Got gas inbound. Safe zone relocated. Gas zone out. איזה מקום מגעיל, אבל אני מעדיף ללכת שמאלה אחרי. איך אתה מבחינתם, בסדר? אמא, אני מצוין אפילו. אחי, איפה הם? יש לנו 12 שניות אחרי, אני רוצה לשפר מיקום, יש פה על הגג. Right there! Go! Get to the safe zone! לא בוא, אני לא מעניינים אותי. יש פה אנשים בבניין אולי? מסמן ירי? I'm moving. הם על הגג, כן, כן, ראיתי אותם. יש גם על הבנק. לא, אבל מישהו דפק בהם עכשיו. זה על הסימון הכתום. הם הזמינו פה לורד הוצאת שמאל, שתדע. הופה, הם מכוונים עלינו החבר'ה האלה? על הפה שירים את הראש אחי, אם הוא לא מקבל ממני אחד לתוך המוח. בוא נמשיך. כן, הנה יש פה רכב למטה. יש פה אנשים גם בגובה שלנו. עזוב את הטמבלים האלה מהגן. הופה, הנה. Right there! Right there! גז. בניין, אוי ואבוי. Dropping him! מה זה? לא לוקח. אל תירה בזה, אל תירה בזה, אל תירה בזה, בוא. לא לוקח, פאקינג שיט.
הפחד שלי שהם יתפסו גובה. ומאחורינו מה המצב? אנחנו חזקים לבני זונות. בואו לעצים. גאס is closing in, relocating the safe zone. אני לא יכול עם הפחדנים האלה, אחי. הופה, קיבלתי מאחורה. גאב יו! אני בא לך. Friendly drop back, headed your way. אני בא לך, אני בא. רגע? תסתתר. כן, כן, הופה, מצוין. You live! Let's get down! Precision airstrike, get down! לא, לא. טוב. איך אתה עם AR? מלא. אתה יכול להביא לי איזה שתיים? יאללה, היינו פה. You're losing ground. בוא נראה את הבני זונות האלה מהבניין עכשיו. Be advised, there's an enemy team hunting for you. איפה הבני זונה הזה? מקווה שהם ימותו עוד לפני שהם יתקרבו אלינו. בוא נתקדם לכיוון הלאודות לדעתי זה הכי טוב, לא צריך את הלאודות בתכלת. מקווה שאין שם אנשים. הופה, אני רואה פה אנשים. Enemies here! אוקיי, ראיתי. מי ירה עליי? לא אני, לא אני. אבל... יש משהו שנוסע פה בצד שמאל, טרקטורון? יש פה גם לאודות של מישהו? Moving. Enemy UAV overhead! יש לי רעיון, אני הולך שנייה לקחת פולי לורדאפ. פה, לורדאפ. אוי, אני מקבל אש! קצת שמאל יותר, דו סק. תגמור אותם. אני בנוק. נראה לי, הרקת את שתיהם. עכשיו. טוב אתה, אחי, מפחיד. יש פה, יש עוד את הבאונטי שלנו, אחי. עושים פלטו, עושים פלטו דחוף, אחי. שתיים אחי והמחיר שלנו מגיע כך תודה מה היא מגיע? זו, זה אני הולך לקחת מהם יש פה ארמור בוקס, אתה אומר לי מגיע? אני מלא, אתה מלא? כך יופי, הם התרחקו ברור שהתרחקו אחי גו! גט טו דה סייף זון! אה, הולך לימין? רציתי לוודא שאין פה איזה ליצן. אנחנו מתקרבים אליהם, אחי. הולי שיט. מאיפה ירים? אני רואה גם פה. Right there! דאון? פה למטה, הפלתי. Enemies here! יש שם בלגן של החיים. אנחנו במקום לא רע בכלל, בואו נשפר טיפה. נגיד פה אחי? Relocating. Gas is inbound. Marking new safe zone. תראה מה קורה פה. Right there. הפלתי אחד את הצלף. שברתי לו את השין? דוצק? What? Finish your mission. איזה רמה אחי. הם עלינו, מיגו. איפה? הם פה במבנה. Enemies here. יש שוי הביא? לא. בסדר, חכה 7 שניות. חכה 7 שניות בלי למות. כן. You evaded the enemy trackers. Good work. הם פה בפנים, אני שומע אותם. אני אוהב את זה. כן, הם פה. תשמע,
מה, אני מתקמפר על הדלת פה. אני מאוד מקווה בשבילם שהם יצאו לצאת. אוקיי, מצוין. מצוין אחי, בוא נהיה על הזה, ואנחנו מסודרים. לאט לאט. לא טוב, דוצק, תאגף מצד שמאל יותר. אחד מת? הוא יוצא אליי? הוא פה, פה דוצק, הוא פה בפנים. אין בעיה, אין בעיה. הוא יצא. בום, אחי. עבודה טובה, ידידי. שנוש. אמרתי לך. הוא נוגע כבר בבונקר. לכן הוא מנסים את החיים. בבאג של החיים. לא רק כך גם עלים את הקיידי אחי, כל אחד מעל 4 קילים אחי, 5-6. למרות שאין מה להתגאות פה, אנחנו לא הרגנו הרבה. איך אני דופק פה סקרינשוט עכשיו?